שתי דקות שלי, מכיוון שכולם כבר דיברו על הפרסה הזאת שנקראת הוועדה המסדרת ואיך שהיא מתנהלת, באמת אין מה להוסיף. חבל באמת שלא הוצאת את כולנו כפי שרצית, וככה היה פה דיון מאוד עקר ומהותי מתוכן שלכם אחד עם השני. אני מנצלת את הדקה וחצי שנותרו לי לדבר על 50 המשפחות שיושבות היום ביישוב אביתר, כואבות, באמת בוכות, מפחדות. רק השבוע פתחו שם גן ילדים עם מעל 200 ילדים. אותך הם גירשו, עזוב, עזוב, אתה לא דוגמה, גירשו אותך. גורשת, ניר אורבך, גורשת אפילו לשכה. הייתי שם יותר פעמים ממך, שקרן. אפילו לא רצו שתפתח שם לשכה. די, תתבייש. כי אני יודעת האמת, אני מדברת עם הנציגים שם. אתה דיברת עם הנציגים שם, לא רוצים לקבל אותך בכלל. הוא מפריע לי. עידית, די, תתבייש שאתה מייצג. למה את לא קוראת לסדר לניר אורבך שמפריע למאי גולן לדבר? עידית, חברך ניר אורבך מפריע למאי גולן לדבר. למה את לא קוראת לסדר? כן, זה מפריע לך. אתה גורשת משם בבושת פנים, לא רוצים לקבל אותך ולא את לשכתך, זו האמת. זו האמת. בסדר, הם עולבים בנו כל הזמן, לא להתייחס, כן. מאי, אל תצטרכי שאני אותך גם. לא, אז אני לא שומעת את עצמי, אז אני צועקת. בבקשה, מאי גולן, בבקשה. אל תחלכי אותנו, אורית. בכל אופן, 50, לא, אתה מוכן לתת לי לסיים את דבריי? אני משקר שלא לדבר. היא משקר. לא, עידית, זה לא קורה. אני עצרתי את הסטופר שפירו, אכלתי לדעתי. היא לא קוראת לסדר לקואליציה, זה סיסטמטי אצלה. נכון. בבקשה, גברת מאי גולן. שבאופן סיסטמטי. אני מאי גולן, בבקשה. מי שבקואליציה, לא קוראים אותו לסדר. שקט, מאי גולן, בבקשה. אני בעד שתדבר, ניר, דרך אגב, תבקש רשות דיבור, אני בטוחה שתיתן לך, ואני אשמח שתדבר על אביתר. ניר אורבך, ניר אורבך, בבקשה. אני מציינת שאנחנו אתמול, כל סיעת הליכוד הייתה אמורה להיות בשש בערב באביתר, לא יכולנו, מכיוון שהבאתם אותנו ביום הזה. כבר לא מעט פעמים, אני ומיקי וקטי ודוד, כולנו היינו איתם שם, ראינו את הבתים המקסימים, את המשפחות המדהימות שמתקשרות אליי עכשיו יום ולילה בשבוע האחרון, שמבינות שהולכים לפנות אותם משם. אני רוצה שתתביישו בקהל שהצביע לכם, תתביישו במפלגה שלכם, בערכים שאתם טוענים לייצג. אתם בושה וחרפה, אתם מנודים פוליטית, אין לכם קהל, אף אחד לא יבחר בכם, ואתם יודעים את זה, ולכן אתם אומרים, תמות, סליחה, פעם שלישית, מאי גולן החוצה. מאי גולן החוצה זה פעם שלישית שלה. שמחה רוטמן, בבקשה, התחל. נקרא לך להצבעה. זה פעם שלישית שלך, תוציא החוצה בבקשה, תודה רבה. שמחה רוטמן, אני התחלתי איתך עכשיו, אם אתה לא רוצה לדבר, זה עניין שלך. בבקשה, שמחה רוטמן, בבקשה. לא, אורית, לא להעיר.